למחלת הכליות הכרונית 5 שלבים המתארים את חומרתה. בשלביה הראשונים היא נטולת תסמינים, ובאחרונים היא נותנת סימנים המאפשרים לגלותה, אך קשה לטפל בה. על התפתחות המחלה, תסמיניה ואופן האבחון בסרטון הבא. למחלת כליה כרונית אין סימנים טיפוסיים אופייניים. למעשה כמעט ואין לה סימנים בכלל בשלבים הראשונים, ולכן יכולות לעבור שנים עד אשר חולה הכליה ירגיש ויפנה לטיפול רפואי. יש למחלה סימנים, אך הם אינם אופייניים, כמו גרד, בחילות, הקאות, חוסר תיאבון, בצקות וכדומה. גילוי מוקדם ניתן להאיט את המחלה כמעט עד כדי עצירת התקדמותה. לכן חשוב להגיע להבחנה מוקדמת. את ההבחנה אנחנו עושים בעזרת מספר בדיקות פשוטות. בדיקה של רמת הקריאטינין בדם, ובעקבותיה חישוב מדד שאנחנו קוראים לו קצב הסינון הפקעיתי, או GFR, שנותן סימן מספרי, ערך מספרי לתפקוד הכליה, וככל שה-GFR יורד, כך אנחנו יודעים שתפקוד הכליה מתדרדר. חשוב גם למדוד לחץ דם, מאחר ויתר לחץ דם הוא גורם שכיח לאי ספיקת כליות. אנחנו בודקים את השתן בבדיקה בדרך כלל של דגימה, שבתוכה ניתן למצוא אלמנטים שלא צריכים להיות בשתן, אך כאשר הכליה חולה הם מופיעים בשתן, שהדבר החשוב ביותר הוא החלבון בשתן, ולעיתים גם הופעה של תאי דם כמו כדוריות אדומות ולבנות. מקובל גם לבדוק חומר אחר שנקרא אוריה, שהוא תוצר פירוק של חלבונים, שמהווה מדד לתפקוד הכליות, מופיע לפעמים כאוריה, לפעמים כ-BUN, עם משמעות זהה. אם וכאשר נמצאים ערכים לא תקינים באחת או יותר מהבדיקות האלה, יש מקום להפניה לנפרולוג ולהמשיך בבירור כדי לחפש את הסיבה ולטפל בבירור שיכול לכלול בתוכו בדיקות הדמיה כמו אולטרסאונד ו-CT או MRI, ואפילו לעיתים ניכור אבחנתי של הכליה במטרה למצוא את הסיבה הספציפית ולנסות לטפל בה נכון ככל האפשר.